לא ידעתי כל כך מה לעשות, הייתי כל כך עבוד, ואני לא הצלחתי לישון, ולא הבנתי מה קורה לי, ולא לא הבנתי, לא זיהיתי את עצמי ככה, לא הצלחתי לחזור לחיים. שמי מנואל מקונן, בן 22, הייתי לוחם בסיירת נחל, מתמודד עם בעיות של פוסט-טראומה, הצוות שלי סגר שבת, ואני לא סגרתי שבת, הייתי צריך לצמצם אליהם, והיה לי קשה להגיע, כי כל הצירים היו סגורים והיה מערבים על הצירים. כשהגעתי לשם, היו הרבה מאוד הרוגים, הייתי צריך לאסוף את כל הגופות שלהם. לאחר מכן, היה לי תסכול ורציתי לנקום, נכנסנו לעזה, נלחמתי והייתי חשוף שם גם להרבה דברים, הרבה גופות והרבה דברים ששורטים את הנפש. דיברתי על זה עם חבר, חבר הציע לי להגיע לעמותה, לבית העמותה. הגעתי לפה וראיתי אנשים שהם חווים את מה שאני מרגיש והיה לי סוף סוף לדבר עם מישהו שמבין אותי. הגעתי ל-MMA לעשות את האימונים, זה שינה לי הכל בראש פתאום, פתאום אני מפרק אנרגיה במקום להוציא עצבים על חברים ועל אנשים, אני מוצא את זה באימון עצמו, בית שאפשר לברוח אליו.